יופי של הכנסת כדור, יופי. לא מצליחה לייצר נקודות. אייזנר, חוץ. שוב זוהי אייזנר. יופי של כדור לווטסון. אייזנר, מזיזה יפה מאוד את הכדור. אלה יהיו השתיים הכי קלות במשחק. ווטסון, בחוץ. כדור הזה אבל מגיע. עכשיו בצד השני, קוק על הכדור החוזר. גילי אייזנר שוב מרימה את הראש, ציפל. גילי אייזנר. הנה עוד ווטסון. יופי של פעולה שם, 78. 7 נקודות הפרש. האם ראשון לציון יכולה לחזור? ווטסון. האם ראשון לציון יכולה לחזור? ווטסון. אייזנר. רווח. עולה מחוץ לקשת.